אני רוצה לקחת אתכם דווקא למשהו יחסית היסטורי. בריכות שלמה, אתר שנקרא בריכות שלמה, עובר ערס שיטתי בידי הפלסטינים בתקופה האחרונה. הנה סרטון שאלה מיכאל שפרבר. גם הבוקר, יום רביעי, כ"ט באב, 16/8, תמונת המצב העגומה בבריכה, בריכת שלמה, ובאמה המזרחית שצמודה לבריכה. הבריכה, כאן האמה המזרחית, נוראה ואיומה. למעשה אין כבר אמה מזרחית בחלק הזה, פשוט תחנו אותה. הפלסטינים משמידים בשיטתיות את המורשת שלנו, ואנחנו מתחבאים מאחורי אמירות מצחיקות שחוק זה חוק. פשוט משמידים את העבר שלנו כדי שהם יבנו לעצמם עתיד מוצלח יותר, ובצד שלנו אין שום התייחסות, אין תגובה. פשוט מחריד הדבר הזה. זה מה שקורה פה כל יום, וזה כנראה גם מה שיקרה בהמשך. אני רק מעלה בדעתי מה היה קורה ההפך, אם אנחנו היינו עושים משהו בסגנון לאתר מורשת נוצרי. מיכאל שפרבר, עורך דין, חבר פורום יוש, זה מזכיר לי את מה שקרה בבית שלמה. זה אורבות שלמה, וזה מה שקורה בדרום הר חברון, וזה מה שקורה בצפון השומרון, וזה מה שקורה בהרבה מאוד אתרים, כמעט 10,000 אתרי מורשת ביהודה ושומרון, וההתייחסות היא דלה, מאוחרת, מאוד מאוד לא רצינית ולא... אבל אני לא מצליחה לתפוס את זה. אתם מתעדים את הערס הזה. כן. אתם, והרשויות מה, פשוט מתעלמות? לומר את האמת, כן. גם כשיש התייחסות, התייחסות מינורית, על פי רוב רק אחרי שאנחנו, וגם כמובן שגם אנשים אחרים בכל תאי השטח מגיבים, אין איזושהי פעולה שיטתית שנועדה לשמר את המקום. אומנם הייתה הקצאה של 120 מיליון שקלים. זה בשטחי C? זה בשטחי A בגלל טעות, כי הרי בריכות שלמה בגלל טעות בסימון נכנסו, אבל זה לא משנה, אתרי מורשת צריכים להישמר גם על ידי הרשות, וחלק מהאמה נמצאת בשטחי C, כבר מזמן התחנה. כל הקטע שמאל הרוב, שהוביל למים באמה פתוחה ובאמה סגורה, עד לקטע שאותו צילמתי כבר כמה פעמים, הקטע הזה היה פתוח, חלק גדול ממנו כבר הושמד, נטחן. כנ"ל בהר גריזים, בהר עיבל. זה קורה בכל תאי השטח. ולמי אתה פונה? למנהל האזרחי? למי שאפשר, למנהל האזרחי, למשרד המורשת, לפקחים, לכל מי שצריך. אנשים טובים, אגב, כולם ברמה הפרסונלית, אנשים נהדרים, אבל היכולת שלהם היא מאוד מצומצמת. למה? ראינו בתחילת שבוע שמצליחים לפנות התיישבות מאחזים יהודים. בדיוק, זה מתכנס לדיון הקודם שהייתם שותפים לו, ואני שמעתי אותו מהמרחב. חוק זה חוק, כנראה כשחוק זה חוק, כמו שאמר ידידנו, תלוי מי השופטים ותלוי כלפי מי הוא מופעל. תספר לנו טיפה על ההיסטוריה של המקום הזה, מה הולך שם לאיבוד? אז ככה, מדובר באמות מים היסטוריות בעלות חשיבות עולמית, משום שהם הובילו מים מאמות אל הרוב, מאזור חברון לירושלים, עד 1967. הערבים בירושלים השתמשו במים. מדובר בארבע אמות, יש אמת הערוב, אמת הביאר, אמה מזרחית, אמה מערבית. חלק גדול מהאמות עוברות בתוך שטחים פלסטינים, שטחי, חלק גדול בתוך שטחי C. כידוע, המורשת פחות מעניינת את הפלסטינים. הפוך, הם משתמשים במקומות האלה כדי להשמיד את העבר. אגב, זה מופיע בתוכנית פייד, זה לא איזה בדיחה שאני ממציא כרגע. כל מי שקרא את דוח משרד המודיעין מ-2021, יולי 2021, יש מגמה ברורה, היא מתלכדת, היא מגמת הבנייה על האתרים האלה. בעבר, אני באופן אישי, יחד עם עוד אנשים, הצלחנו להרוס בתים שהיו בתוך המתחם הארכיאולוגי. אגב, ההקשר של הדיון הקודם שלכם עם המתווה של כהנה, דווקא בני גנץ היה זה שהרים את הנטל והגיע למקום, כמובן מצאו את האנשים שלו וביצע את ההריסה של אותם בתים פלסטינים, אבל בגדול זה הסיפור. אנחנו משמידים במו ידינו את ההיסטוריה. יש עוד מה להציל? בהחלט שיש, שעדיין יש חלקים באמה שלא נתחנו, הבריכות עצמן נמצאות בסכנה. של מי זה? תחת גלנט, תחת סמוטריץ', יש ערבוביה לצערי הרב, זה משרד המורשת וזה משרד הביטחון וזה משרד של סמוטריץ', ובסופו של דבר זו הבעיה, זה גם מה שמשרד המודיעין מצביע בדוח מיולי 2021. צריך תכלול, הגנה והתקפה, וזה לא קורה. עורך דין מיכאל שפרבר, תצטרך לדעתי להגיע לפה שוב לדבר על הנושא המאוד מאוד חשוב הזה. תודה רבה לך שהגעת, תודה רבה.